אפשר... נדנדה. נדנדה זאת מילה שמתחילה באות נון. בדיוק. נעדנד. אבל אין לנו נדנדה מספיק גדולה בשביל ברני. אז אולי נשיר שיר עם מילה שמתחילה באות נון. כמו נמל. בנמל עובדים אנחנו. זה נשמע מדליק, אבל קודם צריך להתלבש בהתאם. אתם מוכנים להודות? כן! בואו, פה ברני! הוא הוסיף את האות י' ב' ר' נ' י'. זה ברני, זאת המילה המיוחדת שלך? סבלנות דנה, עוד לא סיימתי לכתוב את כל האותיות, אבל בינתיים בואו נחשוב על משחק עם האות יוד. אולי את משחק היוד ועוד יוד? יוד ועוד יוד? איך משחקים את זה? זה משחק בחרוזים. מה זה חרוז? חרוז הוא שתי מילים שמסתיימות באותו צליל, כמו ראש ובראש. נכון מאוד, דנה. עכשיו תזכרו, המילה שלכם צריכה לחרוז עם המילה שלי ולהתחיל בצליל של האות יוד. ככה. אז למי יש מילה שמתחילה ביוד חרוז למילה שלי? אם לכם יש מילה שמתחילה ביוד אז הקשיבו לקולי. מתחילים! אש! יש! חם! ים! פחד! יחד! ברד! ירד! אז למי יש עוד מילה שמתחילה ביוד חרוז למילה שלי? אם לכם יש עוד מילה שמתחילה ביוד תענו שוב לקולי. צד! יד! טופי! יופי! שר! ים! וואלה! יאללה! זה היה נחמד, זה כיף גדול כשמילים מתחילות ביוד. זה משחק שעוזר לבלות את הזמן ואפשר לשחק בו עוד. קדימה! אש! יש! חם! ים! פחד! יחד! ברד! ירד! צד! יד! עוד! יוד! טוב מאוד! יש לי משחק א' ב' שאנחנו יכולים לשחק איתך ברני. איזה דנה? אנחנו נעשה אותיות עם הגוף שלנו ואתה תצטרך לנחש את האותיות שאנחנו עושים. יופי! זה יהיה מדליק! היי, יש לי עוד מצוינת, דנה, בואי! זה מעניין מה זה יכול להיות. זאת האות נון! כל הכבוד ברני! יאללה, אביב, בואו! שין. יאנה, גל, אביב ודנה עושים את האות שין. יאללה!
אני יודע, זאת האות ב'. יאללה, ברני! עכשיו אני אעשה לבד. וזאת האות ל'. כל הכבוד, ברני! עשיתי למד כי זאת האות הבאה במילה הסודית שלי. בואו ניגש אל הלוח ואני אראה לכם. קדימה! הוא כותב את החלק העליון והתחתון. ב', ר', נ', י', ועכשיו ל'. ברני, מה נעשה עכשיו? קיוויתי שתרצו לטייל באלף ב'. איך אפשר לטייל באלף ב'? זה בלתי אפשרי! זה אפשרי עם טיפ-טיפת קסם. וואו! אלה כל 22 האותיות של האלף ב'. נכון, עכשיו פשוט תטיילו באלף ב', וכשאני אגיד עצור, תעמדו במקום, תרימו את האות שהכי קרובה עליכם ותגידו לי אותה. בסדר? כן, בסדר. קרן, את ראשונה. עצור. תראה ברני, זאת האות ג'. נכון, קרן. בסדר, דנה, עכשיו תורך. עצור. זאת האות עין. טוב מאוד. עכשיו, עם כל האותיות האלה, אולי נבשל קצת מרק א' ב'? אבל אין לנו אפילו במה לבשל את המרק. אז אולי בואו נדמיין. כן! בסדר. אז כולנו כאן מבשלים מרק, זה מרק האלף ב'. מכניסים אותיות אחת אחת, אז בואו ונתחיל כעת. הנה ח', וט', וגם צדי, קוף, ריש, שין. צדי, קוף, ריש, שין. וגם נ', וגם ו', ויש גם ת'. נון, וו, יש גם תו. ולא לשכוח ב'. המרק מוכן. המרק כבר מוכן, מבושל ומטובל, אז נגיש אותו לכם כעת. זה הצליח הפעם, איזה יופי של טעם, מרק האלף ב'. הנה ח', וט', וגם צדי, קוף, ריש, שין. צדי, קוף, ריש, שין. וגם נ', וגם ו', וואו. ויש גם ת'. גם טעם? נון, וו, יש גם תו. ברני, הנה ב'. ב'. ברני, הנה האות A ששכחנו לשים במרק. לא כדאי לבזבז אות כל כך טובה, נכון? היי, זה כמו הללויה, וזאת האות האחרונה במילה הסודית שלי. בואו ניגש אל הלוח ואני אראה לכם. אז זאת המילה המיוחדת שלך. ב, רש, נון, יוד, למד, איי. מה זה אומר? אנחנו עדיין לא מצליחות לקרוא את זה. אני אסביר לכם. ברנילה. ברנילה. היי, כתוב פה ברנילה. יאללה, אנחנו יודעות לקרוא את זה, זה ברנילה. נכון מאוד, קרן. את יודעת לקרוא. נהדר. ברנילה זה באמת מילה מיוחדת. שם של כל אחד מיוחד. אבל בברנילה יש גם קצת תוספת של חיבה. נכון, ברני? דנלה, זה נכון. אולי תעשו לי הפתעה נעימה ותכתבו את השמות שלכם איך שמתחשק לכם. כן! יאנה? יופי! גדול! נפלא! יופי! ברני, תסתכל על כן. כמה יפה כתבתם את השמות שלכם. יאנה, אתכם ותגידו לי אותה. בסדר? כן, בסדר.
קרן, את ראשונה. עצור. תראה ברני, זאת האות ג'. נכון, קרן. בסדר, דנה, עכשיו תורך. עצור. זאת האות עין. טוב מאוד. עכשיו, עם כל האותיות האלה, אולי נבשל קצת מרק א' ב'? אבל אין לנו אפילו במה לבשל את המרק. אז אולי בואו נדמיין. כן! בסדר. אז כולנו כאן מבשלים מרק, זה מרק האלף בית. מכניסים אותיות אחת אחת, אז בואו ונתחיל כעת. הנה ח', ח' וט', ט' וגם צדי, קוף, ריש, שין. צדי, קוף, ריש, שין. וגם נון, וגם ו', ויש גם תו. נון, ו', יש גם תו. ולא לשכוח ב'. בית. המרק מוכן. המרק כבר מוכן, מבושל ומתובל, אז נגיש אותו לכם כעת. זה הצליח הפעם, איזה יופי של טעם, מרק האלף בית. הנה ח', ח' וט', ט' וגם צדי, קוף, ריש, שין. צדי, קוף, ריש, שין. יופי! ישר. וואלה. זה היה נחמד, זה כיף גדול כשמילים מתחילות ביוד. זה משחק שעוזר לבלות את הזמן ואפשר לשחק בו עוד. קדימה! אש! יש! חם! ים! פחד! יחד! ברד! ירד! צד! יד! עוד! יוד! טוב מאוד! יש לי משחק א' ב' שאנחנו יכולים לשחק איתך ברני. איזה דנה? אנחנו נעשה אותיות עם הגוף שלנו ואתה תצטרך לנחש את האותיות שאנחנו עושים. יופי! זה יהיה מדליק! היי, יש לי עוד מצוינת, דנה, בואי. זה מעניין מה זה יכול להיות. זאת האות נון! כל הכבוד ברני! יאללה, אביב, בואו! שין. יאנה, גל, אביב ודנה עושים את האות שין. יאללה! יאנה, גל, אביב ודנה עושים את האות שין. יאללה! אני יודע, זאת האות ב'. יאללה, ברני! עכשיו אני אעשה לבד. וזאת האות למד. כל הכבוד ברני! עשיתי למד כי זאת האות הבאה במילה הסודית שלי. בואו ניגש אל הלוח ואני אראה לכם. קדימה! הוא כותב את החלק העליון והתחתון. ב', ר', נ', י', ועכשיו למד. ברני, מה נעשה עכשיו? קיוויתי שתרצו לטייל באלף ב'. איך אפשר לטייל באלף ב'? זה בלתי אפשרי! זה אפשרי עם טיפ-טיפת קסם. וואו! אלה כל 22 האותיות של האלף ב'. נכון, עכשיו פשוט תטיילו באלף ב', וכשאני אגיד עצור, תעמדו במקום, תרימו את האות